ניתן על הקו, עובדיה דורי, אחיו, שלום. הלו? שלום, עובדיה. שלום. אנחנו משתתפים בצער המשפחה. קודם כל, מה ידוע לכם על האסון הזה? מה זה? מה ידוע לכם על האסון הזה? מה ידוע לנו? אני שמעתי אתמול בערב את הקצת שסיפרו. לא ממש הבנתי בדיוק. הבנתי שהשאר בתחקיר. בודקים בדיוק מה קרה שם. חולן לא יודעים להגיד בדיוק. דיברו איתכם מן הצבא? סיפרו לכם את השתלשלות העניינים? מה שאני שמעתי, שזה היה פחות קצת מה שההורים שלי שמעו, סיפרו קצת, קצינים הגיעו וסיפרו מה שסיפרו, ועדיין השאר, מה שבאמת קרה בפועל, בתחקיר. אתה יכול לספר לנו קצת על אליהו? מתי הוא התגייס? האם הוא רצה להיות שריונר? הוא התגייס במרץ לפני קצת יותר משנה. אחרי שנה וחצי בישיבה שלווים, בישיבת הסדר. מאוד מאוד שמח במה שהוא עושה. השיחה האחרונה שלי איתו, שיחה סכנש מה שנקרא, לפני כמה שבועות, דיבר איתי על כמה שהוא מרגיש שהוא תורם, והוא, מה שהוא עושה זה חשוב, והוא חשוב באיפה שהוא נמצא. שהוא רוצה להתקדם במה שהוא עושה, וזה באמת היה שלב אולי הכי שמח ותורם מבחינתו בחיים. חברים שלו סיפרו הבוקר, עובדיה, שאחיך היה מלא שמחת חיים, שבעצם הסמל שלו היה החיוך שלו. נכון, ככה אומרים משפחה, חברים, מכל המעגלים, אם זה מהישיבה, אם זה מאיפה שהוא גר, בית שמש, מהצבא, חברים מאוד נהנו בסביבתו. הוא אהב את הצבא, את הטנק, את התפקיד שהוא מילא? מאוד אהב, מאוד אהב. הוא היה מגיע הביתה מדי פעם עם הרבה הישגים מוצלחים של נהג מצטיין מחלקה, נהג מצטיין ככה, נהג מצטיין שם, כל מיני תחרויות, כל מיני תחרויות של להחליף. הדבר האחרון שהוא הראה לי זה להחליף ממצב יום למצב לילה, לדוגמה בטנק, שהוא זכה במקום הראשון. אפשר לומר שמגיל 10, בעצם הוא שיחק עם חיילים וטנקים מפלסטיק, ושם זה גם היה עד עכשיו. מתי דיברתם בפעם האחרונה? לפני שבוע, בדיוק. יום ראשון. כן, מן הסתם הגעגועים כבר שם. עובדיה דורי, אחיו של אליהו דורי, זכרו לברכה, שנהרג באסון הטנק במהלך סוף השבוע. תודה שדיברת איתנו. תודה.